חברים, היום אנחנו בסרטון חדש בערוץ, ומה שיש לנו פה זה עונה 2 ב-The Final. אני לא מאמין, עונה חדשה, יש דברים חדשים, נשקים חדשים כמו זה, ויש פשוט מלא דברים משוגעים, כמו השופ המשוגעת שיש פה. אז מה שאנחנו עכשיו נעשה, דבר ראשון, נשים את הנשק החדש, אנחנו קונים אותו די יופי. אז הנשק קוראים לו 93R, או באנגלית 93R, או הפוך, לא יודע, אין לי מושג, לא אכפת לי. באטל פאס חדש, וואו, זה משוגע. אוקיי, טוב, וואו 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 וואו. יאללה, יש פה מוד חדש, עוד 2 מודים. לא, זה מוד חדש, פאוור שיפט. טוב, אני רוצה לנסות את המפה החדשה, ואחרי זה נעשה את המוד המטורף שהולך להיות. טוב, אז לפני שאנחנו מתחילים את המשחק, תנו סאב, לייק, פעמון, ואם אתם רוצים, תנו תגובה נחמדה. אוקיי, יאללה, אנחנו מתחילים. מוצאים קליקים. אוקיי, היה אחד, קליק. יאללה, בואו נתחיל. קוויק קאש. אומייגאד, זה נראה משוגע. הולך להיות פה משהו מאוד מאוד מטורף. ואני מזכיר, למשחק קוראים The Final, מי שרוצה שיתקין. וואו, למה יש להם קעקועים? מה זה חדש? מה זה? יו, יש נשק חדש לבינוניים. אוי ואבוי. אוי ואבוי, בחרתי את הבינוני. לא טוב, לא טוב, לא טוב. וואו, זה נראה עוד משוגע. דבר ראשון טוב, אני חושב שנצא ונתחיל משחק חדש. נעשה play again. מה זה? מה יש בשופ? מה זה? מה זה? שופ. אוקיי, יאללה, אנחנו מתחילים. יאללה, קוויק קאש. יאללה, סלק. וואו, זה נראה לי שטוב. טוב, יש פה הרבה תקיעות, גם כי אני מצלם.
גם כי יש שיט. טוב, אני אוריד את הדברים שגורמים לזה להיות במצב טוב. וזהו, עכשיו המשחק יהיה. זה השתנה, פרס. אוקיי, עכשיו זה יותר טוב. אנחנו וואו, מה זה? המשחק פה השתנה מאוד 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 מהעונה הקודמת. מי שלא ראה איך הייתה נראית העונה הקודמת, שייכנס לעמוד שלי. יש לי שם סרטון בעונה הקודמת, נפרדתי ממנה. וואו, אז אנימציות פה משוגעות, בוא נגיד ככה. יש פה אנימציות מטורפות שעוד לא נראו במשחק כזה. וואו, אנשים פה. טוב, אני אחליף נשק. אז אנחנו גם נדרג את כל הדברים. אוקיי, יאללה, בואו. אני חזרתי לחיים. למה זה לא החליף לנשק? אוי ואמוי. הנשק הזה לא ייתן לו שהוא טוב. הוא סביר, הוא צריך לדעת לשחק פשוט. וואו, החלונות נשברות כבר וכזה יפה, סוג של אוי ואבוי, יריתי במישהו גדול והגדולים הם זה מוזר שאין כוחות חדשים. ובאמת יש הכל. אין כוחות, אין. זה מאוד מעצבן אותי, כי אני אוהב להשתמש בהם מאוד מאוד מאוד. מה זה? מה היה? יש נשקים מאוד מוזרים. יאללה. טוב. אוקיי, יש נשק חדש לבינוני, וואו. אני רוצה לבדוק את זה. אני מאוד רוצה. אין על ה-SMG הזה, באמת, ה-SMG של ההתחלה, באמת. טיפ, אוקיי, ניצחנו. טיפ ממני, שאתם מתחילים לשחק במשחק הזה, אל תקנו נשקים, אוקיי? תקנו רק נשקים חדשים. מניסיון, הנשקים שיש פה הם לא כאלה טובים, חוץ מהחרב. יש חרב שהיא מאוד טובה. וואו, אני קיבלתי הרגע 850. וואו, זה הרבה מאוד. אוקיי, יש כוח חדש. בוא נראה מהו. אוקיי, פשוט חור ברצפה, בקיר, יש פאמאס. נראה טוב.
אנחנו קונים. יאללה. טוב, יאללה. אנחנו רגע רוצה לעצב פה את זה שלנו. שלי, כאילו. טוב, אדי, דבר ראשון, הפאמאס יהיה פה. והרבולבר יהיה פה. זה. וזהו. יאללה, בוא נתחיל את המוד החדש. ופאוור שיפט, אנחנו מתחילים. אוקיי, אנחנו מתחילים. Okay, power shift. Come to and all the platforms to advance. Okay. זה מפס נגיד לא השתנתה. חוץ משהיא כזאת סוג של בחושך וזה. אין בה שינוי, אני זוכר את המפה הזאת, שיחקתי בה בסרטון שהיה. שהעליתי אותו בעצם אתמול. כן. כן, זה אתמול. יאללה. טוב. בינתיים עד שזה יתחיל, אני אומר לכם שמאז שהתחלתי את הסרטון הראשון, אני בעצם עושה סרטון כל יום במשך שבוע, ואולי אנחנו נמשיך את זה, אולי. וואו, זה דמות מטורפת, נראית גם זה. טוב. ואירופה. אנשים פה נראים מאוד טובים בגלל העונה החדשה, יש מלא בגדים מטורפים. אוקיי. אוקיי, שינו את המפה הזאתי. אוקיי, זה יורד טוב, יחסית. אוקיי, שינו קצת את המפה, אני זוכר, אולי. מה זה? אוקיי. אוקיי, זה לא נשק טוב. לא רוצים נשקים טובים. כפי שאתם רואים גם, יש זה. מקודם שדיברתי שלא צריך לקנות נשקים על ההתחלה, בדמות הקטנה. אז זה או שאתם נשארים עם ה-SNG, או שאתם קונים חרב או את השוריקנים, כי כל השאר הנשקים הם פשוט לא... הם טובים אבל הם מאוד כאילו קשים להשתמש בהם, מאוד קשים. גם אם זה נגיד, עם נשק רגיל אני יורד אנשים בלי לכוון בשנייה, פה זה יותר קשה. אוקיי, איכשהו... נו מה, אסיסט, זה לא טוב. זה לא טוב.
יותר. היי, אני תקוע. צריך פה כאילו... גם בגלל העונה החדשה יש הרבה מאוד תקיעות, אז זה מאוד קשה לשחק ככה. אין, זה מאוד קשה. לא דיברתי פה כי אני די צריך זה היה קשה כאילו להתרכז פה. טוב, אני מבין לא, מרמים אותי. יופי, אין לי מה להשתגר, אין לי מה מה שיש, לא, אין. אוקיי, יופי, מצוין, לך מפה. איי, אני מת. איפה צריך דווקא דמות הגדולה? למה היא כאילו... יש לה הרבה חיים. אוי ואוי. הרבה אותי. אין לי מרים אותי. כן, ירים אותי. יופי. מצוין. אוקיי. לא ראינו. זה לא טוב. זה לא טוב. שיט. טוב. זהו. עכשיו הספינה הזאתי חוזרת. יאללה, אנחנו יכולים. רגע, אני ארוג אותו. לפחות אסיסט אולי. לא. מצוין. אוקיי. כפי שאתם רואים אנחנו נמצא
די טוב, אין לידינו נשים בינתיים. אוקיי. יש עלינו פיצוצים, וזה לא טוב. אוי ואבוי, אנחנו בצבא. יש, הרמתי אותו. כן, יש! ניצחנו. נכון, ניצחנו? יש! ניצחנו. זה היה טוב. חברים, זה הסוף של הסרטון שלנו. בדקנו את העונה החדשה. עונה מאוד מאוד טובה, כיפית. אוקיי. דבר אחרון, אני רוצה לבדוק מה זה. מפה אני מקבל מלא. פנטי. טוב, חברים, זה היה העונה החדשה ב-The Final. זה היה העונה החדשה ב-The Final. משחק מטורף למחשב ולסוני ולאקסבוקס, ואנחנו נתראה מחר בסרטון הבא.